אנחנו פרשת תרומה בעצם מתחילים את פרשיות המשכן. ותמיד שככה נכנסים לפרשיות האלה, שזה בעצם חצי ספר שמות, התורה צריכה, כן, התורה כל כך הרי מקצרת, ודווקא במשכן היא כל כך מרחיבה, כל כך מפרטת בהרבה חזרות, כן, הציווי של השם משה, אחרי זה הציווי של משה לבני ישראל, אחרי זה הביצוע. עכשיו הרבה הרבה חזרות, ואתה שואל אותך, למה? הרי בסדר, המשכן נבנה פעם אחת, אחרי זה היה שיפוצים במהלך הדורות, אחרי זה זכינו לעבור לבית המקדש, דומה בדברים מסוימים, שונה בדברים אחרים. אז מה המשמעות של פרשיות המשכן שאנחנו עכשיו נתעסק בהם כמה שבועות לדורנו? זאת שאלה אחת, אפשר להוסיף שהשנה בגלל השנה מעוברת, אז גם כל עניין השובבים, הוא בעצם מתארך, זה שובבים תת, כלומר גם הפרשיות של, של הציווי למשכן, התרומה ותצווה, גם הן מצטרפות לכל התיקון של השובבים. אבל באמת נסות להבין קצת מה העניין הזה של המשכן לדורנו, מהפרשיות שלו. אנחנו יודעים שכל עניין השבת היא מאוד קשורה למשכן, ולכן אנחנו רואים באמת מלאכות עשרות בשבת, למשל, נלמדות מהמשכן. כלומר, יש איזשהו קשר מאוד חזק בין המשכן לבין שבת, ובאמת יש סמיכות גדולה של הפרשיות, כן? כל פעם שיש ציווי על המשכן, יש ציווי גם על השבת. כשהפירוש המקובל הוא שזה זה בא להגיד לנו שוודאי עשיית המשכן היא חשובה מאוד, אבל היא לא דוחה שבת. נראה, אולי נוכל לראות איזה מבט נוסף על הסמיכות הגדולה הזאת, ונספיק אפילו ממש לדייק אותה בתוך הפסוקים. שאלה נוספת, מתי היה הציווי על המשכן? אנחנו יודעים שעם ישראל הצטווה על המשכן אחרי יום הכיפורים, שבעצם העלייה השלישית, כבר אחרי חטא העגל. אבל התורה מקדימה את הפרשיות עכשיו לתרומה ותצווה. אז ידוע, יש מחלוקת בראשונים, האם המשכן, הציווי על המשכן היה לפני חטא העגל, אחרי חטא העגל, האם הוא בגלל חטא העגל, או שלא, זה ציווי בלי קשר לחטא העגל, אז גם זה אולי נראה קצת את היחס בין החטא לבין המשכן. ובהקשר שלנו, של השמיטה והשבת, ניגע אולי בנקודה של הרבה אנחנו שואלים את עצמנו, איפה שבת ממוקמת בימי השבוע שלנו? תשאיר את זה לדבר זה כבר לא פעם ולא פעמיים. האם שבת היא, כמו שמקובל לומר, וויקנד, הסוף שבוע? כלומר, כל השבוע מבחינה מסוימת מכין לשבת, יום ראשון בשבת, שני בשבת, כדברי שמאי, אתה כל פעם קונה לקראת שבת. ובעצם השיא, סוף השבוע זה השבת. או שהפוך, כמו שאנחנו אומרים בלך דודי, כי היא מקור הברכה. כלומר, היא בעצם, השבת היא מביאה את הברכה לכל השבוע שיבוא אחריה. כי אנחנו מסיימים את השבת בהבדלה, והיא נועם השם, כן, הוא בעצם שמע ברכות לימי המעשה, כלומר, כל הברכה מגיעה אלינו מתוך השבת. ואפשרות שלישית, שהשבת היא באמצע, אנחנו יודעים שאפשר לעשות הבדלה עד יום שלישי, השבוע הוא בעצם משלישי עד שלישי, או מרביעי עד שלישי, ואז השבת היא דווקא מרכז השבוע, היא הברך התיכון של השבוע. וכמובן אותו הקשר בדיוק, יש גם על השמיטה, כמו שהשבת בימים, ככה השמיטה בשנים, כי כיוון שבסוף יש פה איזה משהו מעגלי, אז השבת היא נמצאת גם פה וגם פה וגם פה, כלומר היא גם בתחילת השבוע, היא גם בסוף השבוע, והיא כמובן גם באמצעו של השבוע. אז ננסה לענות על השאלות האלה תוך כדי הלימוד, בעזרת השם. אומרת התורה, וידבר אדוני משה לאמור, דבר אל בני ישראל, ויקחו לי תרומה, מאת כל איש אשר ידבנו ליבו, תיקחו את תרומתי, וזאת התרומה אשר תיקחו מאיתם, זהב, הכסף ונחושת, תכלת וארגמן, ותולדת שנים ושש ועיזים, ואורות אלים ודמים, ואורות חשים ועצי שיטים. אין ספק שהציווי הזה הוא ודאי ציווי לשעתו, כן? עצם הציווי לתרומה, מה לתרום, כמה לתרום, ודאי שהכל היה לאותו דור המדבר שבנה את המשכן. ומסיים את התורת הפרשייה הזאת בשני פסוקים מעניינים, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, שכבר חזל עמדו על יד זה של ושכנתי בתוכם ולא בתוכו, והמשך ככל אשר אני מראה אותך את תבנית המשכן ואת תבנית כל כליו, וכן תעשו. כלומר יש פה, עשו לי מקדש וכן תעשו, ובאמצע העניין של ככל אשר אני מראה אותך. אומר רש"י על וכן תעשו, וכן תעשו לדורות, שהעשייה הזאת של המשכן היא לא רק לאותו דור יוצא מצרים, אלא בעצם לדורות. עכשיו, מה הפשט לדורות? זה כמובן דברי חז"ל. אומר רש"י, אם יאבד אחד מהכלים,
או שתעשו לי כלי בית עולמי בבית המקדש, כגון שולחנות ומנורות וכיורות ומכונות שעשה שלמה, כתבנית אלו תעשו אותם. אם לא היה המקרא מחובר למעלה ימינו, לא היה לו לכתוב וכן תעשו, אלא כן תעשו וכו'. כבר בעצם אומר רש"י, זה הציווי הזה הוא לדורות. למה לדורות? כי בעזרת השם יהיה לנו בית מקדש בכל הדורות. וגם לעתיד לבוא בעזרת השם, אם יהיה לנו בית מקדש בגמרא בימינו, יצטרכו לעשות כלים. איזה כלים? איך יעשו את הכלים? אז הנה יש לנו כתוב בפרשה שלנו. אבל אפשר להבין את זה גם בדרך אחרת, את העניין של לדורות, ואולי לחבר יותר לעניין שעשו במקדש ושכנתי בתוכם, כי דברי חז"ל, בתוכו לא נאמר אלא בתוכם, בתוך כל אחד ואחד. אז באמת, תדבר נפש החיים, דברים מפורסמים. אומר נפש החיים, וזאת הרי כי ודאי, ודאי עיקר עניין הקודש והמקדש, ושריית שכינתו יתברך הוא האדם, שאם יתקדש עצמו כראוי בקיום המצוות כולם, שהם תלויים גם כן בשורשם העליון בפרקי איברי השיעור קומה, כביכול של כלל כל העולמות כולם, אז הוא עצמו המקדש ממש ובתוכו השם יתברך. כן, יש איזה קשר במבנה בין האדם לבין העולמות. אומר, אז בסופו של דבר, עניין המקדש הוא שהאדם בונה מקדש בתוכו. כלומר, אני אגיד, אפשר להבין שהמשכן הוא בעצם הצינור. כלומר, כדי שנזכה להשראת שכינה בתוכנו, אז המשכן הוא הצינור. אבל אני חושב שנפש החיים לוקח את זה קומה נוספת, והוא אומר, זה לא רק שהוא צינור. למרות, הוא בעצם התבנית שכל אדם צריך להעתיק אותה אל עצמו, ולעשות את עצמו משכן. ואז המשכן הוא כאילו איזה מין לב כזה, שיש לו הרבה הרבה זרועות אצל כל אחד ואחד מאיתנו, מישראל. וכמאמר המזל, ושכנתי בתוכם, בתוכו לא נאמר אלא בתוכם וכו'. כי כן באמת שהצדיקים, על ידי מעשיהם הרצויים לפניו יתברך, הן הם מקדש השם ממש. ושלומר, הדרך זה הכתוב, ועשו לי מקדש, ככל אשר אני מראה אותך, וכן תעשו. עכשיו, אז זה קודם כל ברעיון. אבל הרעיון הזה יש לו גם משמעויות מעשיות, אומר נפש החיים. ודרכנו, יש לומר גם כן, שרוצה לומר, אל תחשבו שתכלית כוונתי הוא עשיית המקדש החיצוני. אלא תדעו שכל תכלית רצוני בתבנית המשכן מכל כליו, רק לרמז לכם, שממנו תראו וכן תעשו אתם את עצמכם. שתהיו אתם ומעשיכם הרצויים כתבנית המשכן וכליו. כולם קדושים, ראויים ומוכנים להשרות שכינתי בתוככם ממש. זהו, ועשו במקדש שכנתי בתוכם דייקה. שככל אשר אני מראה אותך, הייתם את המשכן. כלומר, תכלית כמתי שכן תעשו את עצמכם. כן, אז זה, וכן תעשו את עצמכם. וזה כמובן לדעות. וכן אמר, הוא יתברך שמו לשלמה, אחר גמר בניין המקדש, הבית הזה אשר אתה בונה, רק אם תלך בחוקותיי ושכנתי בתוך עמי ישראל דייקה. לזאת, כשקלקלו פנימיות המקדש שבתוכם, אז לא יהיה המקדש החיצוני, ונרסו יסודותיו אחנה אצלן. כלומר, בעצם המקדש והמשכן, הם רק הדגם שכל אחד צריך לעשות אצל עצמו, אבל זה הדגם החיצוני, כבר העיקר זה בעצם מה שאדם בונה משכן בתוכו, ולכן הוא אומר, מה שכתוב שבחורבן, הקדוש ברוך הוא כבר השליך על עצים אבני, אבל מקדש חרוב החרבת, או בית תחון תחנת, שבעצם המקדש היה חרוב, למה הוא היה חרוב? כי ברגע שהעם ישראל ביטל את המקדש הפנימי שלהם, אז אין שום משמעות למקדש החיצוני, למקדש המעשי. אני חושב שאני מרחיב עוד קצת, הוא אומר, אם זה כך, אז בעצם אפשר לראות את כל האדם כתמיד המשכן, וקודש הקודשים זה הלב של האדם, או, לא זוכר, הוא אומר, הלב הוא המוח, המוח בעצם, הוא אומר, המוח זה קודש הקודשים, ולכן הוא אומר, רואי עבירה קשים מעבירה. כי העבירה היא רק בצד המעשי החיצוני, זה כמו מה שאדם עושה, לא יודע, מחוץ למקדש, אז זה במעשים. אבל כשאדם עושה עבירה במחשבה שלו, אז הוא עושה אותה בקודש הקודשים. כן, הוא משווה את זה שם שכתוב על טיטוס, נכון, שהביא זונה לקודש הקודשים. אז הוא אומר, זה אותו דבר, כלומר, עד כמה זה חמור, האירוע עבירה, כי אירוע עבירה, אדם פוגע במקום הכי הכי קדוש שלו. אני יכול להוסיף, אז רואים את זה גם במבנה האדם עצמו, באישיותו, שיש לו את המשכן פנימה בתוכו, ואפשר לראות את זה גם בביתו של האדם. כן, מופיע הרבה בספרים, שבעצם הבית של האדם הוא גם משכן. כלומר, מה שאני רוצה לומר, שאנחנו צריכים לקחת, המשכן הוא בעצם הכלי שלנו לגלות שכינה בתוכנו. אז, והתבנית המשכן היא התבנית שאנחנו צריכים ליישם את כל האדם אצלו בגופו, ולכן אתה צריך לשמור מאוד מאוד בטהרה את שכלו ומחשבתו, בגלל שזה כמו קודש הקודשים. ואתה יודע גם בביתו של האדם, אנחנו יודעים שכתוב על השולחן,
שיש בו בחינה של מזבח, החלות שלנו בשבת, יש להם בחינה של לחם הפנים, נרות השבת, יש להם בחינה של מנורה, גם חנוכה יש בו בחנוכיה, בחינה של המנורה. ומאוד מעניין, ואני חושב שיש בזה אמירה מאוד מאוד מהותית ועקרונית, שאיפה קודש הקודשים של הבית? איפה בבית שלנו קודש הקודשים? אפשר להגיד אולי בחדר הלימוד, איפה שהספרייה ולומדים תורה שם. אבל בספרים יופיע ש... כן, הביאני המלך חדריו, שבעצם חדר המיטות, כן, החדר השינה של ההורים, זה קודש הקודשים. שם התגלה השכינה, זכו שכינה ביניהם, זה שם. וכמו שבקודש הקודשים על הארון יש את הקרובים, כך גם בבית הפרטי. והקרובים האלה הם מחובקים ומאורים זה בזה, זה בדיוק אותו דבר. כלומר, זה, אני אומר, לראות איך המשכן בא אלינו, נכנס אלינו לתוך החיים, וזה העבודה שלנו בלימוד פרשיות המשכן, לראות איך אנחנו מצליחים למשוך את המשכן לתוך החיים הפרטיים שלנו, וממילא לגלות בהם את השכינה, ממילא זוכים לבעשות מקדש ושכנתי בתוכם. סליחה, הרב. זה באופן כללי. זה לשאול שאלה. שפת אמת. שומעים אותי? מחבר הרב? את זה. שומע? משהו מעשי נוסף. אומר השפת אמת. אהב קובי. אהב קובי. כתוב במדרש עלית על המרום וכולי, שבית השבי, אומר ככה, כי בזכות התורה זכו בני ישראל להשראת השכינה בתוכם. וזהו שאמר מכון לשבתך פעלת השם. שהרגישו בני ישראל על הים, כי הם הכלים שהם מוכנים להיות השכינה שורה בתוכם. כן? הוא אומר את זה כבר בשירת הים. אנחנו יודעים שכן בשירת הים כתוב. מכון לשבתך פעלת השם, מקדש השם כוננו ידיך. שם כבר המקדש הוא התכלית של כל העניין הזה של יציאת מצרים. וכן, וזה המשכן שנמצא בין שני שמות השם. אבל הוא אומר, מה זה מכון לשבתך? מי זה המכון לשבתך? זה לא המשכן, המקדש הפיזי. אלא עם ישראל הרגיש על עצמו שהם מכון לשבתך. כן, הם הכלים שהם מוכנים להיות השכינה שורה בתוכם. כמו שאמר, זה אלי וענווהו. האדם הרגיש על עצמו, אני ענווהו. אבנה לו מקדש. פירוש בני ישראל עצמם הם מכון לשבתך. הוא אומר, ככה היה התכלית הגבוהה יותר. אחרי החטא של חטא העגל, כך מספיק לעשות אמת, הוא צריך להיות ועשו לי מקדש. ועל ידי זה ושכנתי בתוכם. אם אני מבין נכון את השפת אמת, ואני אחבר את זה אולי ל... מה נפתוח? לא שומעים אותי? אתה לא שומע אותנו, הרב. שומע אותנו? הרב שומע? בדיוק, אתה לא שומע אותנו, אנחנו שואלים שאלות. סליחה, סליחה, הבנתי, סליחה, תודה, כן. אז הרב לילנטל, רצה לשאול שאלה. סליחה. רציתי לשאול, אנחנו רגילים להסתכל על המשכן כדבר כלל, השכינה בישראל, איך זה מסתדר עם הנפש החיים? לא הבנתי את השאלה. הנפש החיים מדברת שהמשכן זה באדם הפרטי. כן. שכינה בי, כל אחד מאיתנו. זה כבר אמר חז"ל. חז"ל אומרים, עשו מקדש שכנתי בתוכם בתוך כל אחד ואחד. כלומר, זה לא המצאה של נפש החיים. כן. גם חז"ל אומרים, יש משכן פיזי, וגם נפש החיים אומר, יש משכן פיזי. רק אני חושב שחזל באים להגיד, עשו לי מקדש שכנתי בתוכם, כלומר יש משכן פיזי, אבל המשכן הפיזי הוא לא שאדם יחיה את החיים שלו בנטע, יש איזה מקדש בירושלים ופעם שלוש פעמים בשנה עולים לרגל. אלא יש מקדש בירושלים שהוא מגיע עד נטע, מגיע עד כל אדם פרטי, וכל אדם פרטי עושה את המקדש הזה בתוכו. והעלייה לרגל מה שהרב כותב שם בפרק ק' באורות התחייה, שאדם כל פעם שאדם היה עולה לרגל, הוא מתאים את המצבר שלו מחדש בקשר הזה, בגילוי שכינה. הכלי יקר אומר שגם היום, אדם עולה, כי אומר, הרי המקדש כתוב גם בחובנו, הוא בקדושות העומדים. אז יש קדושה גם היום, אדם עומד היום ורואה את מקום הר הבית, מקום המקדש, הוא מתמלא בקדושה. מה זה מתמלא בקדושה? למשכן הפרטי שלו. אני חושב שזה קשור כל הזמן ליחס הזה בעם ישראל בין הפרט והכלל. שמצד אחד
יש כנסת ישראל ונשמת ישראל הכללית, אבל היא בסוף מתפרדת לכל אחד ואחד. אז יש את המשכן המרכזי, את המקדש המרכזי, אבל הוא גם הופיע, יש לו איזושהי הופעה אצל כל אחד ואחד. שזה מה שחזל אומרים, ואני חושב שנפש החיים מרחיב את זה, ואני חושב ששפת אמת לוקח את זה אפילו קומה נוספת. הרב, אבל אולי אפשר להגיד שבעצם יש כמה מימדים להשפעה של המשכן עלינו. הרי גם הסנהדרין הייתה במקדש, כלומר, יש פה גם יחס של אומה ומבנה שהוא בעצם מוביל את האומה, ויש גם את ההשפעה הפרטית. זה שני דברים שהולכים ביחד כנראה. לא רק ההשפעה של איפה בית המקדש תופס אותי, אלא גם איפה הוא תופס אותך, זה גם משפיע עליי. בוודאי, אני אומר, זה מה שאני קודם, כל היחס שלנו בתוך עם ישראל, כל הזמן הכלל הפרט, יש כנסת ישראל, יש נשמת, נשמת האומה הכללית, אבל יש גם פרטים. וזה הזנה הדדית כל הזמן, הפרטים מזינים את הכלל והכלל מזינים את הפרטים. הרב דבר על זה הרבה באורות ישראל, בהרבה מקומות העניין הזה של היחס הזה בין הכלל והפרט בתוך עם ישראל. ואני מסכים, הוא מקבל ביטוי, ודאי שהמקדש, הוא מדבר על הצד הכללי של עם ישראל. והשרת השכינה שם אפשר לראות גם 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 בחנוכת המשכן, גם בחנוכת המקדש, שרואים הפסוקים שהשרת השכינה במקדש ובמשכן, זה כשכולם מחוברים שם, כולם נמצאים. אפשר לראות את זה בפרשת שקלים, אז נותנים כולם שותפים, אין יחיד, לא יכול לתת את הקורבנות ציבור וזה הפנס לציבור של השבוע, לא, אין כזה דבר. כל אחד נותן קצת וכולם שותפים באותה מידה. יש פה כל הזמן את החיבור הזה של הכלל והפרט בתוך עם ישראל, הוא בא לידי ביטוי מאוד חזק בתוך המקדש. אני מסכים לגמרי. אני חושב, כשהשפת אמת רוצה לקחת את זה קומה נוספת, השפת אמת, אם אני מבין אותו נכון, כי דברים מפחידים קצת, כן? אבל אני חושב שזה לפי אותה גישה שאומרת, שלולך את העגל לא היה צריך משכן, אומר, כי אז לא היה צריך את השלב, אני קורא לזה הטכני, המעשי, כדי להגיע לשכנתי בתוכם. כלומר, אם עם ישראל היה זוכה, כמו שהוא הרגיש בים סוף, שהם כלים מוכנים להיות השכינה שרויה בתוכם, אז מיותר לבנות מקדש. כיוון שעם ישראל חטא, והוא לא במדרגה הזאת, אחרי החטא הוא צריך להיות ועשו לי מקדש, ועל ידי זה ושכנתי בתוכם. כלומר, אני אגיד, מבחינה מסוימת, זה אולי נחזור לנפש החיים, אם נפש החיים אומר שבאירועי עבירה, אירועי עבירה קשים מעבירה, ומצד שני, חזל יגידו שכשאדם חושב לעשות מעשה טוב, הקדוש ברוך הוא מצרף מחשבה למעשה, אז המעשה הוא בכלל לא עיקר, גם לא במחשב, גם מעשה המצוות, כאילו כביכול, כן, יש דעות שאומרות ככה שלעתיד לבוא, מעשה המצוות יתבטלו, הכל יהיה בלימוד, אבל אנחנו ודאי יודעים שיש בחינה כזאת של לימוד, למרות שאני אומר, כרגע היא בחינה פחותה יותר, כן, נשמה פרי שפתנו זה בחינה פחותה מלהקריב קורבנות בפועל, אבל יש, אומר שפת אמת, עם ישראל, בסוף זה העיקר, בסדר? אני אקח את זה ודאי לשם. בסוף העיקר זה השכינה שמתגלה בכל אחד ואחד, ואז ודאי מתגלה בכל האומה כולה. אחרי החטא, אין ברירה, צריך לעשות את זה גם דרך מבנה פיזי של המשכן והמקדש. כך אני מבין את הדברים, ואז הוא מחבר את זה לשבת, ובאמת הוא עניין ימי המעשה, שבהם התגלות הקדושה בעשייה הגשמית, בשבת קודש, ההערה מתגלה ברוחניות. וזה שאמר במדרש, המשל לבת מלך, כן, שהקדוש ברוך הוא אומר, תעשו לי קיתון קטן ותיקחו אותי לכל מקום איתכם, אני קצת מדלג. הוא אומר, ויתכן לפרש, איך המקדש הזה מגיע לכל אחד ואחד, שהוא מצוות תפילין, שהם בתים מיוחדים להיות שורה קדושה בתוכם. והשמות של פרשות התפילין הם מושכים קדושה לאדם, כדי תמזור הקדוש וכו'. עכשיו אני חושב, לא לגמרי הבנתי מה הוא רוצה להגיד לשפת אמת, אבל אני לוקח את זה למקום שהוא אומר, הנה יש לנו עוד כלי. כבר עוד איזה משהו שעוזר לנו לגלות את השכינה בתוכן. אז יש את המשכן, אבל המשכן אני לא נמצא בו כל היום, והמקדש אני לא נמצא כל היום במקדש, ולא כל הדורות אנחנו הולכים למקדש. אז גם כשאין מקדש, אז יש לי תפילין. יש דברים שאני יכול, שהם כל, הם נקרא לזה עזרים, שעוזרים לאדם בסוף לגלות את השכינה בתוכו. וזה הכל כמו אותנו את הכלים, את האביזרים האלה. אז זה נכון אני חושב על כל המצוות, אבל עדיין מצוות מעשיות, כמו הוא אומר, למשל, מצוות תפילין, שאדם שם כן, והוא, כלומר הארץ, כי שם השם נקרא עליך ויבוא ממך, כלומר, יש בזה משהו שמשפיע ממש על האדם, כשהוא שם תפילין, כן, אנשים, הרב השם כותב את זה שם בחבש פאר, על העניין של המיקום של התפילין, כי אנשים, מה זה משנה, תפילין טיפה ימינה, טיפה שמאלה, למעלה, למטה, מה זה כזה משנה? לא, זה, אתה,
אז זאת אומרת, אתה יודע, כל מכשיר אלקטרוני, הבורג טיפה הצידה, המגעים טיפה רופפים, זה לא עובד. יש פה משהו, יש משהו פועל, יש פה משהו מהותי, זה לא איזה סמל כזה, שמתי הדגל בימים ושמאל, זה לא משנה. יש, התפילין הן פועלות לגמרי, אם לא שמת אותם בדיוק על נקודת המגע, מקום שמוחו של תינוק רופס, זה לא יעבוד. אז זה נקודה אחת, אבל אני רוצה לחזור לעניין של השבת בשפת אמת, אז הוא אומר ככה, הוא אומר, טוב, הבאתי פה עוד דבר, זה הזכרנו לפני שבוע, כמה שבועות, העניין, של, כן, הוא אומר, כדאית שמשה רבנו אבא שלו מחזיר לבני ישראל בשבת קודש הכתרים שנעשה ונשמע. הוא אומר, בעצם, כל השבת יש לנו את המקדש הרגיל, או את התפילין, כשאין לנו מקדש, אבל שבת לא צריך, שבת אנחנו לא מניחים תפילין, למה? כי שבת היא מצד עצמה, שבת מחזירה אותנו לנעשה ונשמע, לשלב הזה שעוד קודם אחרי. כן, אז כדי המקדש, אם אתם זוכרים, היינו שמה, שהיינו צד הוא מביא את המדרש שאומר שוקי שש מיוסד, ואם נחזור לשאלה שאז אמרתי, כאילו, איפה השבת בזה, אז נחשוב שעמודים אחד לגבי השני, אז נכון שזה במעגל, אז זה לא, אז בעצם כל כותרת היא גם הבסיס לעמוד לקומה מעליה, וכל כותרת, ועוד פעם כותרת, ככה כל הזמן, כל כותרת נהיית בסיס, וכותרת נהיית בסיס שוב ושוב, וככה השבת, מצד אחד היא הפסגה, מצד שני, אחרי זה היא הבסיס, לכן, גם ללכת המשכן, לא נעשה בשבת, כדי כבנה פשוטה, ללכת המשכן. כי בשבת, מישהו רוצה לומר משהו? לא, אני אומר שאני שומע קטוע, אולי רק אני לא יודע. גם אני שומע קטוע. כן, יש בעיות תקשורת מדי פעם. אז נסגור את המצלמה עוד פעם, אולי אצלי זה האינטרנט חלש יותר. שנייה. נסגור אותה כזה. שנייה, אז אני אצא רגע מהשיתוף, אני אסגור ואני אחזור. עכשיו יותר טוב? שם מעולה. כן, כן. אז הוא אומר ככה, לכן גם מלאכת המשכן לא נעשה בשבת, כי בשבת קודש יש התגלות הקדושה, כמו קודם החטא, ולא צריכו לצמצום המשכן כנל. כן, הוא אומר, שבת קודש אנחנו נמצאים מעל עולם המעשה. עכשיו זה מעניין, כי אנחנו יודעים שוודאי כשיש מקדש, אז להפך, השבת לא דוחה, הקורבנות, ציבור דוחים את השבת, כלומר, עבודת המקדש ממשיכה גם בשבת. אז יש מקום לדון ככה בצד המעשי של מה שאומר השפת אמת, אבל אומר, בשבת יש איזו בחינה שאנחנו לא צריכים משכן. כי עצם השבת היא זה, אז כל אדם יש לו אצלו בבית השבת, אבל עצם הבחינה הזאת של שבת, היא נותנת לנו את הבחינה הזאת של קודם החטא. ואז הוא אומר עוד דבר, גם פירוש ועשו לי מקדש בימי המעשה, ושכנתי הוא בשבת קודש. כי הרב המתגלה בשבת הוא לפי תיקון ימי המעשה. אני אגיד, אם אני הבאתי לכון הרב הדרי, לא הכנסתי את זה פה, אבל הוא מסביר הרב הדרי שבעצם מה קורה, הם עשו את עבודת המשכן שישה ימים, ואז בשבת, הקדוש ברוך הוא שעה שכינה על מה שהם עשו. ואז אחרי שבת הם המשיכו לבנות עוד, כלומר ששת הימים אתה עושה ובונה, ואז במשכן, ואז הקדוש ברוך הוא משרה שכינה, והוא אומר, זה בעצם מה שכתוב בפסוק, בפסוק כתוב, ועשו לי מקדש ששכנתי בתוכה, ככל אשר אני מראה אותך את תבית המשכן ואת תבית כל כלה, וכן תעשו. כאילו, מה זה, כאילו יש פה עשייה בהתחלה ובסוף, ובאמת נמצא יש את שכנתי בתוכה ואני מראה אותך. אומר הרב הדרי שבעצם זאת הכוונה, שהם עשו שישה ימים, וכל מה שהם עשו, הקדוש ברוך הוא ישרה שכינה. עשו עוד, הקדוש ברוך הוא ישרה שכינה. מתי קום בשבת? אז נותן הסבר, ביאור אחר קצת, על הסמיכות הזאת של השבת והמשכן. אם אני מצליח לראות נכון בפסוקים, אז נראה לי שבאמת אפשר לראות את המיקומים של השבת. פעם היא נמצאת בתחילת הציוויים, פעם היא נמצאת בסוף הציוויים. כבר יש בשבת הבחינה הזאת שהיא באמת היא גם מלווה את העשייה משני הצדים שלה. אבל יש בזה עוד בחינה, כבר ברגע שהם התחילו לעשות, נגיד, את הארון.
אז עשו שישה ימים, בנו חלק מהארון, שבת הקדוש ברוך הוא אישה שכינה. ואז ביום ראשון המשיכים לבנות קומה נוספת בעשייה של הארון, ואז עוד פעם שעת שכינה. כלומר, יש איזה משהו שהוא הולך ומתעלה כל הזמן, וזה מה שהוא אומר פה השפת תלמידית. כי הערה מתגלה בשבת לפי תיקון עם המעשה. כלומר, שאדם עשה בששת הימים שלו, יום ראשון בשבת, יום שני בשבת, וכל העשייה שלו, כמה שהוא צריך לעשות גם עשייה עם קדושה, אז שבת תהיה, כן, מה שאדם תרח בערב שבת, הוא אוכל בשבת, הוא אוכל אותה קדושה בשבת. וזה מה שכתוב, ככל אשר אני מראה אותך, תביא את המשכן וכן תעשו. פירשנו כי לעולם כן הוא, שזה תמיד, גם אדם במאה המעשה שלו, עושה את דברו לשמוע בכל דבר. וכפי התיקון העשייה כתמנית אלה הכלים, מתגלה בשבת קודש מבחינת משה רבנו עליו השלום, אשר אני מראה אותך וכן תעשו, שמהערה מתגלה בשבת קודש, תתחיל לקבל מזה לקדש ימי המעשה שאחר כך. כלומר מצד אחד, ימי המעשה שלך עוזרים לך לקבל את הקדושה של שבת, לפי מה שהכנת, לפי הכלי הזה שהכנת לקבל את הקדושה, ומצד שני, השבוע הבא הוא נגזרת של אותה קדושה שהייתה לך בשבת. ואז זוכים בשבת השני להתגלות מחדש. כלומר, אנחנו נמצאים באיזה מין מעגל שהוא בספירלה כל הזמן. כלומר, כל שבת מקפיצה אותנו קומה. אז היא הבסיס של הקומה הבאה, ובסיומה השבת הבאה מעלה אותך עוד פעם קומה. כלומר, כל שבת היא תוצאה של השבת, של השבוע, של ימי המעשה הקודמים, והיא הבסיס לימי המעשה הבאים. וימי המעשה הם הכלים בעצם שבתוכם האדם, הקדוש ברוך הוא משרה את שכינתו, במעשים בעצם באדם עצמו. אז הוא אומר, וזה מה שאמר רש"י, וכן תעשו לדורות. אני קצת גובד, וכן הוא אומר, וזה שמבקשים מוצאי שבת, והיא נועם. ואנחנו מייסים את השבת, ואנחנו יודעים שלמנהג האשכנזים, אומרים וינועם רק שיש לך שש ימי המעשה. אם אין לך שישה ימי מעשה, כי יש שם איזה יום טוב באמצע, לא אומרים וינועם. אז הוא אומר, כי הוינועם הזה בא להגיד, אני מושך את הקדושה של השבת לתוך ימי המעשה. הוא הערה מתגלה בשבת קודש, הוא מעשה ידינו כולנה עלינו. לקבל הערה זו שישאר לו לימי המעשה. שדרך אגב, המקור של הפסוקים על וינועם, זה משה ואהרון שיוצאים בחנוכת המשכן, וברכים את עם ישראל באותה ברכה, שהוינועם הזה, כלומר, שהקדושה הזאת שבמשכן תצא לעם ישראל אליהם לחיי המעשה שלהם. ועל ידי זה, מעשה ידינו כוננו. פירוש, התגלות נועם השם מחדש בשבת השני. כלומר, וינועם השם אלוקנו עלינו, מתוך השבת הזאת שעברה עלינו, ומעשה ידינו כוננו לשבת הבאה. וכן לעולם, כי השבת הוא הדרך שעל ידו יש התקשרות לבני ישראל בקדושה. ובחינת משה רבנו עליו השלום, כי דית במדרש, יש לך מקח, יש לך מקח שאני יודע מה לקח, יכול להיות בקיצור, ואז הוא מדבר על זה שמשה הוא הסרסור, כי משה בעצם הוא המתווך. אז הוא אומר, משה הוא המתווך בנפש, בבני האדם, הוא המדרגת האדם הזה שנמצא בין השם וביניכם, והשבת היא בזמנים, היא הסרסור בבחינת שנה, בזמנים, והמשכן הוא בבית המקדש, זה בבחינת העולם, בבחינת מקום. אז יש לנו כאילו את המתווך הזה גם בבני אדם, משה, אולי נביאים אחרים גם, יש לנו בזמן את השבת ואת המשכן במקום. מדי אלו הדברים זוכים לדעת, כן, זוכים לדעת, זוכים כלומר לחיבור הזה, עם הקדוש ברוך הוא, כן, על ידי הסרסור נתוודה. כן, כתוב בשבת, אותי ביני וביניכם, הדעת וכן המשכן העדות וכולי, כלומר החיבור הזה נוצר באמת מתוך השבת, נוצר החיבור הזה לקדושה, והקדוש ברוך הוא בעצם מתגלה ממש בתוכנו, וכמובן אותו דבר זה השמיטה, כלומר כל מה שאומר השפת אמת על השבת, אז זה בימים, אפשר לומר את זה גם על בשמיטה, על בשנים. כלומר יש איזו בחינה גדולה מאוד, שאדם שישה ימים, שש שנים, הוא עוסק במלאכתו, השנה השביעית היא באמת קודש להתחבר לקדוש ברוך הוא, שנה של באמת של קדושה, שהיא אבל, כמו שדיברנו על זה, היא תוצאה של השנים שעברו, וגם הסברנו על זה שיש לנו למשל, אפשר לראות את זה בבחינה הזאת של המעשרות, שאדם במעשרות שהוא מפריש, הוא נותן בשנה הראשונה והשנייה לשמיטה, הוא עולה מזה לירושלים, הוא אוכל מעשר שני בירושלים, שנה השלישית הוא נותן לעני, וזה הכנה הנפשית שאדם עובר, כלומר אדם עובר בתורות ומעשרות, זה מין הכנה ביחס שלו לפרי כפיו, כן, לתוצר שהוא עבד עליו כל כך קשה,
הוא עבד כבר קשה, סוף סוף זוכה לקצור את הפירות, אמרו לו לא, תרומה גדולה לכהן, מעשר ללוי, עוד ועוד מעשר, אתה אוכל אותו בקדושה שנתיים, שנה שלישית אתה כבר מסוגלת אותו לגמרי לעני. ועוד מחזור כזה, שנתיים אתה אוכל בירושלים, שנה שלישית לעני. עברת שני מחזורים כאלה, עכשיו אתה מסוגל להגיע לשנת שמיטה. כבר עברת איזה הכנה מסוימת שלך, והשנת השמיטה אמרנו, היא הולכת ומתעלה, הולכת ומתעלה, עד שמיטת כספים, ועשי מעמד הקל בחג הסוכות, והתחלנו שנה חדשה. התחלנו סדרה חדשה, ששוב, אנחנו, אז שוב, זה אותו מעגל ספירלי כזה, שכל שמיטה או שבת, היא מעלה אותו קומה, מתוך כל מה שנבנה בשנים שעברו. אז מזה, אם נענה על השאלות ששאלנו בהתחלה, בעצם אנחנו רואים שממש, שכל, ודאי כל פרשיות המשכן, זה לא רק איזה לבניין הפיזי, אלא יש בזה ודאי הרבה הרבה לימוד גדול לעצמנו, אפשר להתבונן בזה, והרבה דברים, אחת השנים אני ממליץ תמיד לראות את זה, יש לכלי יקר דבר נפלא על הכלים, הוא מראה על הכלים, על המידות של הכלים, שהן שבורות או שלמות, הוא מראה ככה איך זה מראה על האדם שבונה את עצמו, בתחומים השונים, בתחום הרוחני, בתחום הגשמי, אבל אפשר, אני אומר בכלל, אפשר לראות כל הספרים, המון המון דברים נפלאים ליישום, מה שנקרא אצלנו, מתוך לימוד פרשיות המשכן. הסמיכות של השבת והמשכן היא באה לא רק מצד להגיד שבשבת עשות משכן, ושאיסורי השבת נלמדים במשכן, אלא שהחיבור הזה כל הזמן בין העשייה לבין השבת, בין העשייה לשכינה, העשייה לקדושה, זה חיבורים שהולכים כל הזמן ביחד, ומתוך זה השבת שהיא הלב של השבוע, אבל היא גם הסיום של השבוע ובמילי הפתיחה לשבוע שאחר, כדי שיהיה שבוע גבוה יותר. ראינו איזה בחינה שאולי באמת הצורך במשכן הפיזי לפי השפת אמת הוא בגלל חטא העגל, ובעצם אולי מתקן במחנות מסוימות את חטא העגל. ובסוף דבר, כמו שמעתי, השבת היא הכתר הזה, שהוא מצד אחד הוא כתר בראש העמוד, אבל הוא גם הבסיס לעמוד שמעליו. זהו, עד כאן. תודה רבה.